שלום לכולם וברוכים הבאים לוידאו שלי, כאן אמיר mbistips.co.il. קיבלתם בשעה טובה הצעות מבוני אתרים להקמת אתר האינטרנט שלכם. חלק מההצעות מזכירות מערכת ניהול תוכן. מה זאת מערכת ניהול תוכן? בשביל מה זה טוב? בשביל מה אתם צריכים את זה? מה היתרונות והחסרונות? על כך מיד לאחר הפתיח בצירוף בונוס מדהים. כדאי לחכות. תודה שנשארתם. מה זאת מערכת ניהול תוכן? מערכת ניהול תוכן בעצם מאפשרת לכם לעדכן את האתר שלכם באופן שוטף באמצעות ממשק ידידותי שאיננו מצריך כל ידע מוקדם. אתם יכולים להוסיף דפים, לעדכן דפים קיימים, למחוק דפים, להוסיף תפריטים לאתר, לשנות עיצובים, להוסיף תמונות, אפילו סרטונים, הכל בכוחות עצמכם. האם אתם צריכים את זה? בשביל מה זה טוב? השאלה בסיטואציה. עד כמה אתם מעדכנים את האתר שלכם באופן שוטף? אם אתם מעדכנים את האתר שלכם באופן שוטף לעתים קרובות, כדאי שתהיה לכם מערכת שכזאת, מכיוון שאז לא תהיו תלויים בבוני האתר, תוכלו לעשות העדכונים לבד. ובנוסף, יכול להיות גם שבוני האתר ייקח מכם תשלום עבור עדכונים שוטפים ולעתים קרובות. כך שבמקרה שכזה, כדאי לשקול מערכת ניהול תוכן שהשליטה תהיה בידיים שלכם. לעומת זאת, אם אינכם מבצעים עדכונים לעתים קרובות, אז אין לכם צורך במערכת ניהול תוכן, כי פעם ביובל כשתצטרכו עדכון, בונה האתר כנראה יבצע אותו עבורכם. עכשיו, אם המערכת כל כך טובה והכל בסדר, אז אתם יכולים לשאול את עצמכם, אז למה בעצם שלא תהיה לנו מערכת ניהול תוכן? אם נצטרך נשתמש, לא נצטרך לא נשתמש. אז צריך לקחת בחשבון שיש עם מערכת ניהול תוכן בעיה אחת. בחלק מהמקרים, מערכת ניהול תוכן פירושה שאתם עורכים חתונה חצי קתולית עם מאחסן האתר שלכם, עם זה שמפעיל את מערכת ניהול התוכן, מכיוון שמה שקורה זה שאם בשנה הבאה תרצו להתנתק ממנו ולהעביר את האתר שלכם למערכת אחרת, למאחסן אחר, אז תגלו שיכול מאוד להיות שתצטרכו לבנות את חלק, אם לא את כל האתר שלכם, מחדש. מכיוון שמערכת ניהול התוכן, לעתים, על מנת לאפשר לכם את כל הקלות של העבודה בעצמכם, כוללת כל מיני פונקציות שיושבות על השרת של מאחסן האתר. ברגע שהחלטתם להתנתק מאותו מאחסן, מערכת ניהול התוכן נשארת אצלו, והאתר שלכם לא יכול לעבור כמו שהוא באופן עצמאי למאחסן אחר, ואתם צריכים לבנות אותו מחדש. זה לא אומר שלא צריך להשתמש במערכת ניהול תוכן ושלא כדאי, רק צריך לשקול את הצורך. אם לא צריך מערכת ניהול תוכן, אז לא צריך. אם צריך, אז משתמשים בה, אבל כדאי לבדוק מה המשמעות של זה, אם בעתיד תרצו להתנתק מאותו ספק ולעבור עם האתר למערכת אחרת, האם זה יחייב אתכם לבנות את האתר מחדש. שוב, גם במקרה הזה יכול להיות שתחליטו שעדיין הנושא משתלם לכם, אבל כדאי להיות מודעים לזה, וחשוב לבדוק את הנושא ולדעת את כל העובדות לפני שאתם מחליטים על הקמת האתר, על מנת לא להיות מופתעים בהמשך. זהו זה עד כאן להיום, אני מקווה שהועלתי לכם. עד לפעם הבאה שיהיה לכם המשך יום קסום, מיד תופיע מולכם על המסך כתובת האתר שלי, אתם מוזמנים להיכנס פנימה לקבל את הבונוס שהבטחתי לכם. להתראות בסרטון הבא, כאן אמיר.